כן, שוב השעון דופק, מנתק, אני מתרחק, משחק עם רגעים נטים וצוחק מלאכול סרטים. שוב השעון דופק, מנתק, אני מתרחק, משחק עם רגעים נטים וצוחק מלאכול סרטים. חצי מהזמן אני עסוק בלאכול סרטים, על מה מתאים לי ומה לא מתאים לי, ואם זה מתאים אל הבתים שאני לא יכול לכתוב, כי העתים אומרים לי שאני מביט בהם דהם שמביטים בי. אם כי זה לא אולימפי ולחיות את החיים שלי כמו סטימבי, וזה כל כך מתאים לי. אודי יצאתי אידיוטי, שוב אני אוכל סרטים הזאתי ודופק עוד שוט עם אנטיביוטיקה. תחכה דקה אל המכה כאסמנטיקה בין רומנטיקה לפאנ.